אפשר להתחיל. שלום, ערב טוב. ערב טוב, שלום שי, שלום לכולם. שלום שמולי. תודה לכל מי שנמצא איתנו בימים טרופים, לילות טרופים, מציאות טרופה שאנחנו חיים אותה. ואנחנו בספר שמות, השירה והפרשה, משיב הרוח, שי דותן איתנו, משורר. אפשר לגלות את הסודות שלך גם, שי? את הכל. את הכל. שי הוא גם כלכלן, נכון? בשירות הציבורי. נכון, נכון. אתה מה שנקרא נערי האוצר? לא, זה פן אחר, אני שייך לאוצר, אבל זה צד אחר, הם יותר צעירים ויותר חכמים. טוב, אז אחרי זה תספר לנו על זה אני משהו. אספר לכם בשמחה. מה מצבנו, שנדע עד כמה מצבנו מורכב. אה, אז שי דותן יהיה איתנו היום, ואני שמולי קליין, ואנחנו בעצם בסבב השני של השירה והפרשה, כבר שנה שנייה שאנחנו עושים את האירועים הללו, ובספר שמות, שאנחנו מתחילים אותו היום, אנחנו נעשה משהו קצת שונה ממה שעשינו עד היום. נתחיל באיזשהו שילוב של אירוע השירה והפרשה, ולאחר 3/4 שעה בערך אנחנו נעבור גם לאיזשהו מופע של כתיבה, תרגיל כתיבה קצר, שאנחנו נבקש מכם, ממי שרוצה, להשתתף, להקשיב לתרגיל, קצת לשהות בו, לכתוב, ואחרי זה גם להקריא, למי שמעוניין, וזה בהמשך לסדרה של אירועי הכתיבה שמשיב הרוח עושה. בעצם מהשבוע השני או השלישי של המלחמה, אנחנו כל ערב עושים סדנת כתיבה בזום, ובאמת הרבה מאוד אנשים באים ומשתתפים בסדנאות האלה, והשבוע בעצם בסוף השבוע הזה אנחנו נסיים את הסדנאות האלה מסיבות תקציביות. שי נמצא איתנו, אז פשוט מדינת ישראל החליטה שהמלחמה פחות או יותר הסתיימה, ההפוגות שמדינת ישראל אפשרה הסתיימו בסוף שנת 2023, אז משיב הרוח עדיין, אנחנו נסיים את זה עד סוף השבוע, אבל כאן נמשיך את ההפוגה לכתיבה הזאת גם בסוף אירוע השירה והפרשה מדי יום רביעי. ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה. אז יש שאלה במקורות, מי בא? בני ישראל, לכאורה בני ישראל. אבל יש מי שאומר ששמות בני ישראל באו מצרימה, כך אומר המדרש, ובהם הסוד של הגאולה, ספר שמות ופרשת שמות בעיקר, אנחנו מכירים אותו כספר הגאולה, ובספר שמות הסיפור של השמות מאוד מאוד משמעותי, ואנחנו נעסוק בו קצת הערב, אבל יש עוד דברים גם בספר וגם בפרשה, ואנחנו מתחילים לצאת בעצם מעבדות לחירות, ההתחלה דרך משה רבינו, המשה את בני ישראל מבוץ העבדות, משה על שם עתידו, משה על שם העתיד, ולא משוי, כן, הוא לא נמשה, אלא הוא ימשה, הוא משה, ונעסוק בדברים הללו ועוד. ועכשיו בואו צריך לראות רק שאני מצליח להראות את המצגת, כמו שלמדתי קודם, שנייה אחת, כדי להתחיל בשיר הראשון שרצינו לקרוא. אתם רואים את השיר? כן, כן. רואים, נכון? כן, רואים. מקסים. אז אנחנו נקרא את השיר של רבקה מרים על משה רבינו, ולפני שנולד משה. יש לרבקה מרים ספר שלם על משה, יפה מאוד. השירים ככה באגודה אחת, אבל יש מהם גם שעומדים בפני עצמם, וזה אחד מהם. ולפני שנולד משה, האם הוא היה? האם משחר הבריאה כבר הייתה מושיות מסותרת, נחבט לה, כגרגר מגומגם, בפריחה מצטמחת, בעלבה שנושרת, נחבט לה, כגרגר תמונה שנושרת, תמונה כבר בצל האדם הראשון, שמודד במסורבל לגופו את הצלם, או מוצפנת בנוח, שכשמסמר בפיו ועמה בידו ומסור, בנה את אוד התיבה בדיוק ובאלם. הייתה מושיות רמוזה באברהם, למען אותה ליצחק ימסור, או בנער רואים לא נודע נחבאה,
ואפילו בנערה לא מוכרת. היה משה בטרם נולד אות באחת המילים, רמז, סיום, דגש או כותרת, או שקם והיה וגוף קרם, רק כשיוכבד, עייפה מעבר ולוטה מעתיד, הביאה להווה גופה את אמרם. אז המושיות הזאת שמשחקת את התפקיד המרכזי, גם בספר שמות וגם בעצם בכל 5 חומשי תורה. המושיות הזאת נדבר גם קצת עליה וגם קצת על התפקיד של משה, אבל לפני שנבקש גם משי לקרוא מהשירים שלו, אני רוצה עוד לקרוא 2 שירים מתוך הגיליון של משיב הרוח לספר שמות, וזה שיר אחד שמדבר קצת, לוקח אותנו קצת לכיוון של סיפור השמות, שיר של חנה קרמר, בהיות הבוקר. ההר ספר אדוני, פתוח לרגלי, אני מרפרפת, גוהרת בכשפה, וכך שותה שורותיו, וכך מונה בשמותיו. חרדל השדה, מרגנית השדה, פשטה שעירה, פרג הגסני, ביקייה תרבותית, כליל החורש, גזר קיפח, חרצית עטורה, גדילן, דמומית, קידה שעירה, טילטן הארגמן, גביעונית הלבנון, תורמוס הערים, דבורנית נאה, סחלב פרפרני, אדמונית החורש, אחנאי שרוע, חבלבל ארדופין, הציצית, לוטם שעיר, עירית גדולה, דודה רפואי, זקן תיש ארוך, סביון זקן, סב מצוי, פגם מצוי, וסירה קוצנית. היית כל כך קוצנית, סירה קוצנית. ועתה את בוהקת, מעוגלת, עסיסית, כאישה בהריונה, עוצמת את ריסייך הגדולים על הפירות האדמדמים. אז שיר של חנה קרמר על השמות, בהסתכלות קצת אחרת על השמות שאנחנו מכירים מספר שמות, ועל השמות בכלל, דרך ראיית השדה. ועוד שיר אחד, צד השני, של אבישג קליין, שיר שנקרא בתיה, על בת פרעה, שהיא בעצם הגיבורה הגדולה, שבזכותה יש לנו את המשה הגדול, שמשע את בני ישראל ממצרים. בתיה, מה חשבת? שאפשר פשוט להיאסף כמו פרדס ואתה גדל פרא? עוד פעם, מה חשבת? שאפשר פשוט להיאסף כמו פרדס ואתה גדל פרא? כמה מאמץ מושקע בניסיון לראות אותך צף שם ולדעת שאתה שלי, אבל בעצם לא. ובכל זאת להיות לך נמל, ובכל זאת להיות לך סכר, ובכל זאת לאהוב. זה לא שהרגשתי ראויה להיות לך יבשת. אתה היית לי איים רבים וקונכיות סודיות, לב פתוח במגדלים המבוצרים של אבי. כמה ביקשתי אותך, כל נערותיי לא ישבו לישך. כל המילים הטובות של אמי, וכל הזעם שבחדרי ליבי, לראות בגדות הנחל זרמים זרים בתוכי, מבקשים להיהפך לאם. אז יש פה איזה נגיעה בלב ובראש של בתיה, של בת פרעה, שבאמת עשתה פה מעשה לא נתפס ולא מובן, והמדרש מספר על הסיפור שלה, איך היא הגיעה, מאיפה היא באה, לאן היא הלכה. אבל באמת, השם שהיא קראה למשה, ויש על זה גם פירוש של החזקוני, שאומר שבעצם מי שקרא את השם של משה, יש כל מיני הסברים, מה זה משה במצרית וכו', אבל יש גם פירוש של החזקוני, שהוא בפשט הפסוק, מסביר שבעצם מי שקרא את השם של משה, זאת לא בתיה בת פרעה, אלא אמא שלו. ובתיה קיבלה את השם מהאמא שלו, אם תסתכלו שם בפסוק, ובעצם חזרה אחריה ואמרה, ותקרא שמו משה, ותקרא אמו, כן, יוכבד קרא שמו משה,
אבל בת פרעה קיבלה את זה בעצם. אבל עדיין הסיפור של משה שגדל בבית פרעה, וזה בעצם מה שמאפשר לו להפוך למשה, להפוך למנהיג, להפוך למי שמסתכל על הדברים מזווית אחרת. זה הסיפור. אז אנחנו עוד נדבר בהמשך קצת יותר על הסיפור של השם. אני הבאתי קצת יותר שירים על השמות, ושי הביא לנו קצת נגיעות אחרות, מזוויות אחרות. אז שי, נשמע אותך קצת, בסדר? כן, שירה שלך. כן, בשמחה. דרך אגב, בתיה כתוב בספר, בתיה? זה השמה? זה לא, מצוין? לא, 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 לא. נכון? אין את זה שם. זה מדרשי. זה מדרשי, אוקיי. טוב, אז ערב טוב, תודה על ההזדמנות להיות פה, ותודה על ההזדמנות שמוליק לקרוא שוב את ספר שמות ואת החוברת הנהדרת. ואני אתחיל בשירים שזה קצת אסוציאטיבי, כשככה הסתמסתי עם שמוליק, אז הוא אמר, הוא חושב על העניין הזה של שמות, של שם. ואני הלכתי לשמות, ואז אמרתי, רגע, נתתי כותרות לשירים, יש להם שם. אז בואו נבחר לפי זה, לפי המצב שאנחנו נמצאים. אז הנה התנתקות. רצינו להתנתק ולא הצלחנו. לא רווח לנו. לא עבד. לא עבד. כנראה שזה קשה, אבל פה ההקשר הוא יותר רוחני. השאלה אם אנחנו יכולים באמת, אם ירושלים מתנתקת מן הארץ. אז בואו נקרא. התנתקות. ירושלים התנתקה מן הארץ. היא מרחפת בשמיים כמו לה כדורים פורחים. איש לא יודע היכן תנחת. אולי בבגדד, אולי באתונה, אולי בפראג. ואולי תחליק הישר לחיקה החם של תל אביב, שתאמצה לליבה השוקק, כמו שקר, נדיר ואמיץ. וואו. יופי. אני לא אפרש, אבל זה המתח הזה בין ירושלים, בין הרוחניות לה, שאם לא תהיה ירושלים פה, אז תהיה אולי במקום אחר. מה יעשו עם ירושלים? כן. כן, כן. בדיוק, השיר של ויזלטיר אולי טיפה מהדהד פה. כן, כן, כן. יו, ירושלים התנתקה מן הארץ. עיתון הארץ. לשם לא הלכתי. לא הלכת לשם. בסדר. אבל כן, הכל מחובר. כן. אנחנו מחוברים. השיר הבא? נעבור לשיר הבא. כן. אז השיר הבא, גם הכותרת שלו, תמונה ברחוב עזה. רחוב עזה הוא רחוב מאוד פופולרי בירושלים, הוא מאוד שוקק, יש בו הרבה בתי קפה, הרבה תנועה של סטודנטים, והשיר הזה מתחיל באופן, אני לא יודע אם מישהו קרא פעם את המסה של אדגר אלן פה, איך הוא כתב את השיר העורב. הוא אמר, אני רוצה לכתוב שיר, הוא שינה למעשה את פני השירה, זה היה במאה ה-19, הוא אמר, אני אוהב את התנועה O, ואני אוהב את הצליל R ו-M, ואז הוא אמר, nevermore זו מילה נהדרת, אני רוצה לכתוב שיר עם המילה nevermore, ואז אני אשים אותה באיזה יצור תבוני, וכך הוא בנה את השיר העורב, כלומר הוא בנה אותו מהמצלול. עכשיו אני אספר לכם, יש מילים שאני מאוד אוהב, אין לי סיבה, אבל יש שמהלכות עליי קסם, מחשפות אותי, כמו נחושת כלל. זה מופיע אני חושב בספר יחזקאל, אם אני זוכר נכון, ויש איזה משהו כזה זה נחושת שהיא מבהיקה, והיא כאילו טהורה, וכלל זה כאילו קונוטציה אחרת לחלוטין. וזהו, וככה השיר נבנה. אז זו הייתה הסיבה לשיר. אז בחרתי אותו בגלל השם, ואני מביא אותו בגלל המוזיקה, כי ספר שמות, השם, גם כשאנחנו נותנים שם לילד שלנו, הרבה פעמים זה גם תוכן, אבל גם אנחנו אוהבים את הצלילים. אני שם לב הרבה פעמים שההורים קוראים לילדים שלהם, למשל אלון, אפרת, אדר. הכל מתחיל באלף. הם לא מודעים, אולי זה בתת מודע, אבל הם מחפשים, הם אוהבים צלילים מסוימים, אנחנו. אז הנה אחרי הנחושת כלל, וזו תמונה שראיתי באמת, שנראתה לי מוזרה, אני לא מבין למה
איש סוחב כל כך הרבה ספרים רק בצד אחד. אז בואו נראה. תמונה ברחוב עזה. איש זקן מאוד, חובק בחיקו ספרי גמרא, עיניו נחושת כלל. עומד ומחכה בתחנה, לרגע לא חושב לחלק את המשקל. נטו על צידם אבות אבותיו, נוטה גם הוא, עד שיגיע אוטובוס ועד בכלל. וואו. אתה יודע, רחוב עזה זה רחוב רגיש היום במדינת ישראל. כן, כן, זה בירושלים. דרך עזה. זה הדרך שהובילה היסטורית פעם לעזה. ועד היום נשאר. הייתה פעם, אני לא יודע אם עדיין קיימת, יש מסעדה שנקראת בין עזה לברלין. כן, זה חומוסייה. היא עדיין קיימת, החומוסייה? כן, היא עדיין. אז כל פעם שאני עובר שם, אני מסתכל על החיבור הזה, ואני אומר בין עזה לברלין, הלו, כאילו, זה היום, במציאות שלנו, זה בין הימים ההם לזמן הזה, כאילו, התברר שלא, כן. לא הרבה השתנה, לפחות יום אחד השנה זה היה נראה ככה לפחות. אז רחוב עזה. כן. צריך לחלק קצת את המשקל, לתת גם לחלק בין הדורות. תודה, נעבור לשיר הבא, שי. כן. והבטחה. כן. אז הבטחה מתקשר יותר עם ספר שמות עם מסנה. ושמות, כלומר, הסנה הבוער, יש איזה משהו שהוא כאילו מלאך אלוהים נמצא בליבה שלו וקורא משה משה, כן? פעמיים קורא לו. והאש הזו, שאלה מה מניע אותך. אני אקרא את השיר. השירים, לווייני הלב, לא מנחמים אותך כשאתה על משכבך תוסס, כוסס את שעות הלילה, עד שאור השחר זר, מאיר את שדי אשתך חולמים, שאתה חופן ברוך, לחסות על לבך רועש, לפני שיקיצו המילים, ותתחיל להקיש זו בזו, כמבקש את האש. וואו, אתה יודע, עשינו עכשיו, היה אירוע לזלדה בשבוע שעבר שעשינו, אז כן. הזכרנו שם את האם השירים יעשו לך מרק, האם השירים ישבו ליד מיטתך. כן, נכון, אבל הרעיון הוא שגם אם השירים לא מנחמים באותו רגע, עצם היצירה, עצם הרצון לברוא משהו חדש, להמשיך לעשות את זה, כן, משהו אולי סיזיפי, אבל הוא טומן בתוכו איזו הבטחה, שתהיה לך רווחה מסוימת, יצירה. אני חושב שזו תוכנית מאוד חשובה, ואני חושב על הסנה כאיזה מקור של הבטחה. אתה יודע, השם ומשה שם היה ביניהם שיח ער, ומשה לא בקלות השתכנע. נכון, אני זוכר. כן, כן. לא הוא בקלות אמר לו, השתכנע. איך אני אקרא לך? מה אני אגיד לחבר'ה? לבני ישראל. ישאלו אותי, כן. ישאלו אותי, כן. מה שמך? מה שמי? כן. ואמרו לי, מה שמו? מה הוא אמר עליהם? כן, כן. אהיה אשר אהיה. כן, אהיה שלחני עליכם. טוב, אז רגע, נדבר גם על זה תכף. אז כן, ההבטחה. טוב, נעבור לשיר הבא. טוב, שני השירים הבאים למעשה זה השירים שפורסמו בחוברת. זה השיר שגם אליעז בחר, אני חושב, לאנתולוגיה שבת. וזה באמת הרעיון הזה של בגדי השרד לשרת בקודש, כלומר הלבוש, כמו השם שלכאורה הוא קליפה. שאלה תמיד, האם השם עצמו יש לו זהות? זה הרבה פעמים שאלתי, יש לי חבר פילוסוף ששאלתי אותו, מה המשמעות של השם? האם זה כמו מספר תעודת זהות? האם זה רק מסמן אותך? או שיש לזה עומק? יש לזה משהו? שזו שאלה מעניינת. והרבה פעמים אני חושב שאדם נולד לשם והוא יוצק לתוכו איזו משמעות מסוימת. הוא כאילו מאמץ את השם הזה, את כל הקונוטציות שלו, ולאט לאט הוא הופך להיות השם הזה.
אבל זו שאלה מעניינת. וככה גם בלבוש, כלומר מה המשמעות של הלבוש? גם בספר שמות מתעסקים בזה, בלבוש של הכהנים, ותלבש ככה, ואפוד, וחושן וכדומה. גלביות. מה שמזכיר לי, פתאום בליל שבת אחד המיר אבי את גופיית הסבא ומכנסי הספורט הקצרים בגלביה לבנה רקומה זהב שקנה לו אחיו במרוקו. נעמד בראש השולחן כמו כהן גדול, מגביה את כוס הקידוש המוכספת. והקורבנות שרחשו בסירים תהו כמונו. איזו רוח נכנסה בו, ומדוע תפארת הגלימה מפיחה קדושה במילותיו. ומי זו תולעת השני שרוקמת שלום בשק ליבו העצוב המסוכסך. וואי, הקורבנות שרחשו בסירים. כן, כן, איזה יופי, תודה. דביה. יפה. שבת, שבת. כן, אתה יודע, אומרים ששבת, שבת זה השם של הקדוש ברוך הוא. זה כן, שמו זה לא שבת. ידעתי. כן, כן, כן. מדוע תפארת הגלימה מפיחה קדושה במילותיו. כן. יפה, יפה. אז נעבור לשיר האחרון של שי. כן, זה גם בבקשה. שיר. אני יליד אילת. השיר הקודם גם כן קרה באילת, אני זוכר את זה ממש, את התמונה. והייתי יורד הרבה שנים להורים שלי, הם עזבו כבר, אבל הרבה שנים לאילת, ואת כל החגים הייתי עושה שם עם ההורים. וגם אשתי התרצתה, כן, כי זה כיף לעשות את זה באילת, בכל זאת ים וחופש. אז זהו, אז זה אחד השירים הישנים ששיפצתי לכבוד החוברת. ערב ראש השנה. במקום בו גאו גאה, סוס ורוחבו רמה בים, אוניות מסע עומדות בלב מפרץ כמו מצבות ענק, וכל נערה בוכייה גואה בין מיטות שיזוף שנערמו בסוף היום, ונאסרו זו לזו בשלשלאות, מחלידות, ומתרחצים אחרונים, שאורם צרו ורגע חובקים את רגליהם על קו החוף, לחלות את נפשם בעוד גל, עד שהפחד יאבד במצולות, וזיק קדושה יבהיק מסירת תיירים מולצת על פני המפרץ המשחיר, כמו חסד משיר. חסד אילתי. אז אתה יודע, אתה קרוב יותר לים סוף מאיתנו. ברור, ברור. כן. כולנו, שם הילדות שלי זה ים סוף. כן, אנחנו עוד לא חצינו. אתה כן. כבר אני אתה כבר חציתי הגעת. אותו בשחייה פה ושם. יפה, יפה. טוב, טוב, וואו, אילת נמצאת בקושי עכשיו. אנחנו רואים שהמצב שם מורכב כן, מאוד. עם כל הזה. המפונים. אז תודה, תודה שי על השירים היפים, ונדבר קצת על שם, ואני הבאתי כמה שירים שחלק מוכרים, חלק פחות, אבל הם כמעט כולם מדברים על שמות ועל הסיפור הזה של השם, כי הוא נראה לי גם משמעותי בספר וגם משמעותי בפרשה, אבל גם אני חושב בימים האלה, תראו, שמות בימים האלה זה נתפס על הצד הקשה, כי אנחנו מכירים את ההותר לפרסום, ובדרך כלל אנחנו רואים שם, ואז פתאום אנחנו נחשפים לסיפור של חייל שנפל, ואנחנו מגלים איזה דמויות מופת, ואיזה אנשים, ואיזה עדינות, ובאמת, באמת, פלאי פלאים של אנשים שיש אצלנו, ולא ידענו, לא ראינו, לא הכרנו, ועכשיו לצערנו הרב בנסיבות קשות אנחנו מגלים, ומכירים, ובוכים על האנשים הללו, אבל השם הוא הדבר הראשון שאנחנו מקבלים, שמגיע אלינו. אז יחד עם השמות, יש סיפור חסידי מפורסם על אחד האדמו"רים שבא אליו חסיד שלו ואמר לו, אני רוצה שהרבי יתפלל על בן משפחה שלי, שלא קרוב ראשון, לא מדרגה ראשונה, אבל הוא מדרגה שנייה, אני רוצה שהרבי יתפלל, אבל שכחתי
את השם שלו ואת השם של האמא שלו. ואז הרבי אמר, תן לי רגע. הוא אמר לו, בסדר, התפללתי. הוא אמר לו, אבל אתה לא יודע את השם. הוא אמר, תשמע, בספר שמות נמצאים כל השמות של כל היהודים. מצאתי את השם שלו והתפללתי עליו. אז זה הסיפור. אז אני לא יודע, סיפור חסידי, בסדר, אבל יש משהו גם בהתחלה של ספר שמות שאנחנו מספרים, מביאים את השמות של בני ישראל שירדו למצרים, כי אנחנו בסופו של דבר, אצלנו, אני רגע חורג, אתמול ראיתי שהרוצח המונים הזה, ארורי, שמצא את מותו בשעה טובה אתמול, הביאו קטע שלו, ואז הביאו קטע שהוא דיבר, הוא התראיין לאיזשהו מישהו, איזשהו כתב בעברית, ואז הוא אמר, תראו, הדבר הכי משמעותי אצל הישראלים זה, שכל אחד מהם, כל אדם מהם, כל אחד מהם, יקר להם עד כדי כך שהם מוכנים לשלם עליו מחיר בלתי נתפס. הוא אמר, אנחנו גם צריכים להיות כאלה. ככה הוא אמר, הרוצח הזה, בעיניים האלה של איש החמאס הזה, הוא ראה את זה. אז גם מבחוץ רואים את זה, אבל גם התורה פה מראה לנו שבעצם למרות שבני ישראל הופכים להיות 60 ריבוא, הופכים להיות עם, פתאום קם אדם, בבוקר הוא מחליט כי הוא עם, אבל הוא אדם קודם כל, יש לו שם. אז אני רוצה לקרוא כמה שירים על שמות, אבל קודם כל שיר אחד של יהודה עמיחי, שיש בו שורה אחת שבגללה הבאתי את השיר הזה, אבל היא משמעותית בעיניי, ואחרי זה נקרא את זלדה, את השיר המפורסם של לכל איש השם, וטיפה נדבר עליהם. כל הדורות שלפניי. כל הדורות שלפניי תרמו אותי כמעה, כדי שהוקם כאן בירושלים, בבת אחת, כמו בית תפילה או מוסד צדקה. זה מחייב. שמי ושם תורמי. זה מחייב. אני מתקרב לגיל מות אבי. צוואתי מוטלת בהרבה תלאים. אני צריך לשנות את חיי ואת מותי יום יום כדי לקיים את כל הנבואות שניבאו אותי. שלא יהיו שקר. זה מחייב. זה מחייב. עברתי את שנת ה-40. יש משרות שבהן לא יקבלו אותי בשל כך. אילו הייתי באושוויץ, לא היו שולחים אותי לעבוד. היו שורפים אותי מיד. זה מחייב. אז השיר הזה של יהודה עמיחי הוא מחייב, לא רק בגלל הצורך שלו לקיים את כל הנבואות שניבאו אותו, ולא רק בגלל ששמו הוא שם תורמיו, ולא רק בגלל שאם הוא היה באושוויץ כבר היו שורפים אותו בגלל הגיל, אלא בגלל שיש פה איזושהי אמירה של יהודה עמיחי על השם, והוא קצת מחבר את השם שלך לשם של הדורות שלפניך. אדם הוא הדורות שתרמו אותו, אדם הוא הדורות שלפניו, שמי הוא שם תורמי, זה מחייב. ולעומתו, זלדה, בשיר המאוד מאוד מפורסם ומוכר, אבל נקרא אותו גם כי הוא אהוב, וגם כי אנחנו מתעסקים בשם, ואי אפשר בערב שמדבר על שמות ובשירה, בלי לקרוא את השיר של זלדה, לכל איש יש שם. לכל איש יש שם שנתן לו אלוהים ונתנו לו אביו ואימו. לכל איש יש שם שנתנו לו קומתו ואופן חיוכו ונתן לו האריג. לכל איש יש שם שנתנו לו הערים ונתנו לו כתליו. לכל איש יש שם שנתנו לו המזלות ונתנו לו שכניו. לכל איש יש שם שנתנו לו חטאיו ונתנה לו כמיהתו. לכל איש יש שם שנתנו לו שונאיו ונתנה לו אהבתו. לכל איש יש שם שנתנו לו חגיו ונתנה לו מלאכתו. לכל איש יש שם שנתנו לו תקופות השנה ונתן לו עברונו. לכל איש יש שם שנתן לו הים ונתן לו מותו. אז זלדה, בניגוד ליהודה עמיחי, אני חושב נותנת לאדם, לבעל השם, קצת יותר חופש, נקרא לזה.
הכמיהה שלו עושה אותו, החטאים שלו עושים אותו, גם האהבות שלו וגם השונאים שלו, החגים והמלאכה. יהודה עמיחי קצת יותר מקבע אותך. אם נולדת לשם מסוים, אז אתה הולך באיזשהו תוואי, וזלדה, יש פה קצת משהו מצחיק, כי יהודה עמיחי היה קצת פחות, נקרא לזה, מחובר למחויבות הדתית, וזלדה הייתה יותר חיה חיים של מצוות, חיי מצוות, והיא משחררת, ויהודה עמיחי כובל. אז הסיפור של השם של זלדה והסיפור של השם של יהודה עמיחי, כל אחד מהם הוא סיפור קצת אחר, ואני חושב נותן גם לאדם איזושהי פרספקטיבה ביחס לשם שלו. אני רוצה לדבר על אבות ישורון. ראיתי שמשוררים רבים וטובים שינו את שמם. גם אבות ישורון, שקראו לו יחיאל פרלמוטר, גם אמיר גלבוע, שקראו לו ברל פלדמן, ונתן זך, שקראו לו הארי זייטבלח, אם אני לא טועה, נדמה לי. אבל נדבר רגע על אבות ישורון, כי אבות ישורון, גם אני אוהב אותו, מה לעשות, וגם כי אבות ישורון הוא משהו, בקיצור. זה קטע מראיון שהוא עשה עם אלי מוהר בדבר השבוע ב-1970. שאל אותו אלי מוהר איך נעשה אדם אבות ישורון, וכך הוא אמר, אמרת, כיצד נעשה אדם אבות ישורון? התשובה היא מן השבירות. שברתי את אמי ואת אבי. שברתי להם את הבית. שברתי להם את לילות המנוחה. שברתי להם את חגיהם, את שבתותיהם. שברתי להם את ערכם בעיני עצמם. שברתי להם את הפתחון פה. שברתי להם את לשונם. מאסתי את היידיש, ואת שפת קודשם לקחתי ליום יום. מאסתי עליהם את החיים. יצאתי מן השותפות, וכאשר ירדה עליהם שעת האין מוצא, עזבתי אותם בתוך האין מוצא. אז אני כאן, בארץ. התחלתי לשמוע קול שיצא מקרבי, בהיותי לבדי בצריף, על מיטתי ברזל, קול קורא לי בשמי מן הבית, והקול, קול מעצמי אל עצמי. קול שלי יוצא מן המוח ומתפשט בכל הגוף, והבשר רועד. עוד זמן אחרי כן, אז התחלתי לחפש דרך לברוח ולהחליף את השם בשם המשפחה. ברבות הזמן הצלחתי לשעבר את השמות. היה לזה ערך הגנתי, כי בהיות הכל נתעוררתי. פחדתי להירדם עוד. ככה נעשה אדם אבות ישורון. מהשבירה, אבות ישורון אמר פעם שכל משורר צריך שיהיה לו מסמר בנעל. ומי שמכיר, אז רבי ישראל מרוז'ין, האדמו"ר מרוז'ין, שהסיפור של חסידות רוז'ין זה חסידות של מלכות. האדמו"ר מרוז'ין הולך עם בגדי מלכים, סופר שהיה לו 4 סוסים למרכבה, הבית שלו היה כולו זהב, אבל הנעל שלו, שהייתה נעל מאוד מאוד יקרה, לא היה בסוליה. הוא היה הולך עם נעל מאוד יקרה, אבל מתחת לנעל לא הייתה סוליה, והוא היה הולך בעצם יחף. אז רוז'ין עבדה את... עבודת השם של רוז'ין הייתה בדרך של מלכות, והמסמר בנעל של האדמו"ר מרוז'ין והמסמר בנעל של אבות ישורון מחוברים אצלי עמוק בתודעה, וגם הקול הזה של אבות ישורון עם השם שלו, והדרך שבה הוא הלך מיחיאל פרלמוטר אל אבות ישורון, בחירה בשם שבעצם עושה לאדם את הדרך שלו, לברוח. התחלתי לחפש דרך לברוח ולהחליף את השם ושם המשפחה, הצלחתי לשעבר את השמות. מה זה לשעבר? הוא סוג של לעברת.
בשפת אבות ישורון. אולי לשבור גם, אולי לשבור ולעברת באבות ישורונית. אולי להחזיר אל העבר. יכול להיות, יכול להיות. הוא הרי הלך אחורה. אל האבות הקדומים יותר. בדיוק. כן, כן, כן. מעניין. יפה. אז עוד שיר. אני רציתי לחפש כמה שירים שקשורים בשמות ושמספרים עוד איזשהו אלמנטים על השם והשיר, ואני אביא כמה שירים של רבקה מרים המקסימה ושל פולצלן, שהם באמת קצת מעולמות אחרים אבל מחוברים. רבקה מרים. ירושלים, כך נקרא השיר הזה. לאחר שקראני בשמי החשאי ירושלים, הוכרחתי לגלות. הלכתי הלוך ובכו. ילדים שלא אהיה שוב עמם, הופרדו לביצית ולזרע. כיסא שלא אשב עוד עליו, השריש לארז. מטה עירום מנחש ותנין, על החול בחופזה רשם, שמותיי המותרים, הגלויים, כדי שאשוב. אז האמת היא שגם רבקה מרים יש לה סיפור עם השם, כי בעצם רבקה מרים היא בת למשפחת שרשבסקי, ורבקה מרים זה השמות הפרטיים שלה. היא קרויה רבקה מרים כשתי שמות פרטיים שהיא קרויה על שם, נדמה לי סבותיה, אבל אני לא בטוח. אבל על שם מי שנספו בשואה. עוד שיר אחד של רבקה מרים, נכון? שמא יגלוהו. אין אני הוגה את שם ארצי, אלא כשאני לבדי. שמא יגלוהו. אף ארצי את שמה אינה יודעת, ואין אני קוראה לה. רק את ארצי נרדמת רחבה מולי, אני לוחשת את שמה, והיא נאנחת. יש משהו מאוד מאוד אינטימי בלקרוא בשם. יש שיר של אמיר גלבוע שלא הבאתי אותו, אבל הוא בדיוק מדבר על זה. נראה אם יש לי אותו כאן לנגדי. הוא מדבר על בעצם איזשהו שיח, שיח רומנטי אינטימי שלו עם אשתו, ואשתו, אני יודע, אני מניח, עם אהובתו, ואחת השורות שם שהוא כותב היא, אני שומעך שוזרה שמי בתוך שמך. אז איך אפשר לעשות אהבה בשירה? לשזור שמי בתוך שמך. אמיר גלבוע. זה שיר מאוד, מאוד פיזי, אבל שזירת השם בתוך שם היא מעשה אהבה, וגם רבקה מרים פה מדברת על אהבה לארץ, והאינטימיות וחוסר הרצון לגלות או להגות את שם הארץ רק כשהיא לבד, שמא מישהו יגלה, כי גם הארץ לא יודעת את שמה, רק כשהיא נרדמת היא לוחשת את שמה, והיא נאנחת. אני רוצה לקרוא שיר של פולצלן, שהוא באמת משהו אחר מרבקה מרים, אבל גם משורר אהוב ויקר. השיר הוא לא קל, אבל גם הוא נוגע בשם. מני את השקדים, כך הוא נקרא, זה בתרגום של שמעון זנדבנק. יש תרגום מעניין של מנפרד וינקלר, אבל אני בחרתי בתרגום הזה. מני את השקדים, מני את המר ואת מה שלא נתן לך לישון. מני גם אותי עמהם. חיפשתי את עינך כשפקחת אותה, ואיש לא הביט בך. תביתי אותו חוט תמיר, שהטל שחשבת החליק, וירד לאורכו, לקדים, שפסוק, אשר לא מצא דרכו ללב איש, שומר עליהם. רק שם נכנסת
אל השם שלך כולך. פסעת ברגל בוטחת אלייך. היכו פטישים חופשית בחן פעמון שתיקתך. המוקשב פילס דרך אלייך. מה שמת חיבק בזרועו גם אותך, והלכתם בשלושה דרך הערב. מררי אותי, מני אותי עם השקדים. אז זה שיר שהוא כותב לפי זנדבנק לפחות לאמא שלו, שבעצם יכולה ללכת אל עצמה רק אחרי מותה. רק אז היא יכולה להיכנס אל השם שלה וכל כולה. והוא כנראה פחות, הוא נמלט והיא נשארה, ואני לא יודע, אני לא זוכר היסטורית את הסיפור, אבל יכול להיות שהיא נספתה, אני לא יודע, אני מניח, הגיוני לפחות, כי הוא היה ניצול של השואה, פול צלן, אבל בעיניי השורה שתפסה אותי, שהכניסה אותי לשיר הזה, זה שרק שם נכנסת אל השם שלך, כולך יש אפשרות להיכנס אל השם, אולי למצוא שם סוג של שלווה. ועוד שיר של פול צלן, האבנים הבהירות. האבנים הבהירות הולכות באוויר, הלבנות בהירות, המביאות אור, מסרבות לרדת, ליפול, לפגוע, הן נפקחות כוורד הבר הקטן, ככה הן נפתחות, מרחפות אליי חרישית שלי, אמיתית שלי. אני רואה אותך, את כותפת אותן, בידיי החדשות, ידי כל אדם שלי, את מניחה אותן בתוך השוב בהיר, שאיש לא צריך לבכות לו, או לקרוא לו בשם. אז הקריאה בשם של צלן, גם צלן יש לו סיפור עם השם, אני קורא את השם, אני יודע שזה לא השם האמיתי, אבל פול צלן, אם הוא היה צריך לעברת את השם, אז הוא היה צריך לקרוא לעצמו פול צלען, כלומר, צל לאן, צל היכן, וגם בשיר הזה נעלמנו. גם בשיר הזה של האבנים הבהירות שמסרבות לרדת, ליפול, לפגוע, אז גם בהם הוא רואה אותן, והשוב בעיר הזה, משהו בבהירות הזאת, שלא צריך לבכות לו, לקרוא לו בשם. יש לנו זמן לעוד שיר של רבקה מרים, לפני שנעבור לתרגיל, כן, נקרא עוד שיר אחרון של רבקה, בסדר? וזהו. לאחר ששמי הופשט ממני, והושלך בין יתר השמות, עמדתי עם ילדיי, איש לא יכול לקרוא לנו עוד. השמות מוטלים היו זה על זה ריקים, נטולי מנגינה, ומדי פעם הלך זה או אחר, בורר לו אות ונוטל אותה עמו. מה יש לומר על השיר הזה? חוץ מזה שרבקה מרים היא קוסמת של מילים. אז אני חוזר אל ההתחלה, ואלה שמות בני ישראל, המדרש שאומר שהשמות הגיעו, ולא רק בני ישראל, ואנחנו נעשה איזשהו תרגיל כתיבה, שמספר את סיפור השמות. ואני אגיד, יש עניין,
קודם כל בפרשה שלנו, יש גם את סיפור, דיברנו על זה, אבל סיפור שמו של הקדוש ברוך הוא, כן, ואומר להם מה שמו, משה שואל את הקדוש ברוך הוא, תגיד שבני ישראל, אני בא לבני ישראל להגיד להם בואו איתי, ישאלו אותי מה השם שלך, והקדוש ברוך הוא עונה לו, יש לכני עליכם, ואחרי כן הוא אומר, השם אלוקי אבותיכם, הוא מחזק את התשובה, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב שלחני עליכם, כלומר, אלוהי השמות, אלוהי האבות, זה שמי לעולם וזה זכרי לדור ודור. אז בעצם הקדוש ברוך הוא נקרא על שם בניו, נקרא על שם האבות. ויש מי שמכיר, אני לא יודע אם מכירים את זה הרבה, אבל בסוף תפילת 18, בהרבה סידורים יש פסוקים מיוחדים, שיש עניינם הוא לקרוא, כל אדם יש לו פסוק משלו, לכל שם יש פסוק מהתנ"ך, והפסוק הזה הוא הפסוק שסגולה לאדם לזכור את שמו, בסדר? ליום המיטה. יש נגד דמנציה. נגד דמנציה, זה לא רק נגד דמנציה, זה יותר כנראה אחרי 120, כי כנראה, אני אקרא את זה בראשית חוכמה, כתוב כך, שאלו את רבי אליעזר כיצד דין הקבר, בזמן שנפטר אדם מן העולם בא מלאך המוות, ויושב על קברו, הוא מכה אותו בידו ואומר לו, הגידה לי שמך. אמר לו, גלוי וידוע לפני מי שאמר והיה העולם, שאיני יודע מה שמי. אז יש נגיד כך, יש צורך לאדם, השלה הקדוש, כך כתב, שסגולה לאדם שלא ישכח שמו ליום הדין. ולכן הוא צריך להגיד את הפסוק, כל יום אחרי תפילת 18 בשחרית, להגיד את הפסוק שלו, למשל, הפסוק מתחיל באות שבה מתחיל השם של האדם, ומסתיים באות שבה מסתיים השם של האדם, למשל, השם שלי שמואל, הפסוק שלי הוא שלום רב לאוהבי תורתך, ואין למו מכשול, מתחיל בשין, מסתיים בלמד. יש פסוקים, לכל שם יש פסוק. והיום יש שמות מודרניים, אז בסידורים לא כתובים השמות האלה, אז צריכים לחפש את הפסוק שמתחבר אל האדם. אני רוצה לקרוא איזושהי אגדה יפה שמגיעה מסדר הדורות. קיבלתי שהיה לרמב"ן תלמיד אחד, רבי אבנר היה שמו, ונעשה מומר. ומזלו גרם שעלה במעלה והיא נורא בכל הארץ. אחרי הימים, ביום הכיפור, שלח והביא לפניו את הרמב"ן רבו, ובפניו הרג בעצמו חזיר אחד, וינתחהו ויבשלהו ויאכלהו, ואחר אוכלו שאל אל הרב על כמה כריתות עבר, והשיב הרב שהיו 4, והוא אמר שהיו 5. והיה רוצה לחלוק עם רבו, והרב נתן עיניו בו דרך כעס, ויעלם האיש. כי עדיין נשאר עליו מעט יראה מאת רבו. ולבסוף שאל הרב מי הביאו אל ההמרה, והשיב כי בפעם אחת שמע שדרש בפרשת האזינו, שבפרשה ההיא כלולים כל המצוות, וכל הדברים שבעולם, ולהיות אצלו זה מן הנמנע, נהפך לאיש אחר. ויען הרב ואמר, עדיין אני אומר זה, ושאל מה שתרצה. כן, הוא אמר לו בפרשת האזינו, כל הדברים בעולם קיימים, שאל אותי משהו ונראה. ויתמה האיש מאוד, ויאמר לו אם כן הוא, הראני נא אם תמצא את שמי, כתוב שם. ויאמר הרמב"ן, כן דיברת, מידי תבקשנו. ותכף הלך לו בקרן זווית והתפלל. ויבא בפיו פסוק, אמרתי אף הם, השביתה מאנוש זכרם, כי האות השלישי של כל תיבה, שם האיש אבנר. אמרתי אפיהם השביתה מאנוש זכרם, כן? אפיהם השביתה מאנוש זכרם, יש לנו את א' של אבנר, ב' השביתה, אפיהם א', השביתה ב', מאנוש נון, זכרם ריש.
אז הוא מצא את אבנר בפרשה, וכששמע הדבר הזה, נפלו פניו, וישאל לרבו אם יש תרופה למכתו. ויאמר הרב, אתה שמעת דברי הפסוק. וילך הרב לדרכו, ותכף לקח האיש ספינה בלי מלאך ומשות, ויכנס בה, וילך באשר הוליכו הרוח, ולא נודע ממנו מאומה. אז אני מקווה שהאבנר הזה הגיע לאיזשהו חוף מבטחים בסוף הסיפור, אבל הרמב"ן מצא את השם אבנר בפרשת האזינו, והסגולה הזאת, לזכור את השם דרך הפסוק, היא תרגיל הכתיבה שלנו היום למי שרוצה. אני יודע שכבר מאוחר, ובדרך כלל האירוע של הכתיבה מתחיל ב8:30, אז מי שרוצה לכתוב, מוזמן לכתוב, רשימת עצות לאדם שלא ישכח את שמו. זה ההצעה, הבקשה, מי שמעוניין יכול לכתוב, ואנחנו בעוד משהו כמו 10 דקות, 5-7 דקות, נשמע את מי שרוצה לקרוא, ואחר כך נסיים. נקשיב ואחר כך נסיים. יש מישהו שרוצה לקרוא שיר אחר שהוא כתב, שקשור לפרשה, גם יוכל לקרוא אותו. בסדר, נעשה הפסקה של 10 דקות, ואז נחזור.
טוב, אנחנו נקרא מי שמעוניין, בסדר? האם מישהו רוצה לקרוא? אפשר לכתוב בצ'אט וזה יקל עלינו. אני יכולה להקריא את השיר שלי. בבקשה, מי מדברת? שושי. שושי. אז את העלית אותו לצ'אט, נכון שושי? כן. אז מי האמת זה שמעוניין. משהו שהיום כתבתי, לא יודעת. אז אני אקריא. בבקשה. יצאתי מרחם אמי, לפני שהתנתקתי מחבל הטבור, אמי ביקשה לקרוא לי בשם שושנה, על שם אחותה שדרה, בעברית שושנה. קיבלתי את שמי בהכנעה. בהיותי ילדה נהגו דודיי לקרוא לי מכובדה. ביסודי המנהל קרא לי שושנה במלעיל, כאילו גילה פרח נדיר. חברותיי קוראות לי בשם שושי, קצר וקליט. אחותי קוראת לי שושה. שותפים רבים וטובים לשמי, וכבר בכתובים נאמר, טוב שם משמן טוב. שושנה, שושי, שוש, שושה, שישה, שושילה, שושקה, שושנית, והיד נטויה. לא משנה איך תקראו לי בשמי, אני שומעת את הצליל כמו לקוח משיר במקצב שמתאים לי. אני זוכה להרמוניה של צלילים. קראו לי איך שאתם רוצים, כרצונכם. את הצלילים אדע להפיק בעצמי. תקשיבי, המנהל מהפרח הנדיר זה ממש... זה שהמנהל ראה בך פרח נדיר זה ממש מקסים. שושנה, איך קורה? שושנה, שושנה. כן. יפה, יפה. טוב, תודה רבה, תודה. תודה לך. אני אשמח בבקשה. לקרוא, שמחה. בבקשה. אני רואה שגם את כתבת בצ'אט את השיר, אז קדימה, בבקשה. כן. אנחנו לא שומעים. אני מצטערת, נעלם לי השיר. אוקיי, אז נמתין עד שתמצאי אותו. עד שתיאטרי את השיר, בסדר? אני אספר שחשבתי על סגולה שלא... זהו, מצאתי. מצאת, אז קדימה, בבקשה. קח לך עלי אילן, אשר נפלו בשלכת. הרם אותם עם האדמה אשר דבקה בהם. הרם את האדמה עם העלים שדבקו בהם. שניהם חד יהיו, מלוכדים כאחד, לכודים באחד. לכודים זה בכפיו של זה, עד שמם ילכד, ולא יהיו להם עוד שני שמות נפרדים לעולם. שם יחיד יתיך אותם. כך אתה, עקוד שמך לזהותך, ועקוד מהותך לשמך, לאחד תהיו. השם שלך הוא שמחה? כן. אז אם עקדת את שמך לזהותך, אז את צריכה להיות שמחה. נכון, אני באמת. איזה כיף. משמח. יפה, יפה. תודה, תודה רבה. צריכים להשתדל להרים את העלים עם האדמה שדבקה בהם, ולהרים את האדמה עם העלים שדבקו בהם. וכן, כן, לראות את השמחה. בימים האלה זה עוד יותר חשוב. חשבתי על סגולה שלא לשכוח את שמך, זה לקרוא על שמך רחוב. אבל לא כל אחד מצליח. אני אגלה לכם שלי כבר יש שם על שמי. השם שלי הוא שמואל קליין, ומי שהסתובב בירושלים, אז לא רחוק באזור עמק רפאים, יש את רחוב שמואל קליין, שהיה אחד מחוקרי ארץ ישראל הגדולים, אביה של רבקה אליצור, שהייתה סופרת ילדים, וכשהייתי בחור צעיר מאוד, יום אחד ניגשה אליי נערה ברחוב, שאלה אותי אם אני יודע איפה זה רחוב שמואל קליין, ואני כמובן מיד
עלו בי מחשבות, זאת אומרת, כאילו, היא בטח רוצה מאיפה, מה פתאום, והייתי די בהלם, אבל אמרתי לה שאני לא יודע, וכך נפרדנו, אבל לימים גיליתי שהייתי במרחק של רחוב אחד מרחוב שמואל קליין, באותה סיטואציה. אז מדי פעם שווה לחלוף ליד רחוב שקרוי על שמכם, אם יש לכם, אם לא, אז תעשו אחד כזה. יש דרכים שונות לעשות את זה. האם יש עוד מישהו שרוצה לקרוא? נראה לי שלא, נראה לי שאנחנו נסיים כאן. שי, מילת סיום. תודה רבה על הערב, על השירים שלכם. היה לי לעונג, למדתי כמו תמיד ממך שמוליק, ותודה. זה הדדי. תודה רבה. בשבוע הבא ביום רביעי יהיו כאן אליעז כהן וסיגלית בנאי, וגם הם יעסקו בשירה ובפרשה לפרשת וערב, ואחר כך יעשו איזשהו תרגיל כתיבה, ואנחנו מזמינים אתכם לעקוב אחרי האירועים של משיב הרוח. תודה רבה לחירות לוביץ' על ההפקה של האירוע הזה, למדינת ישראל, עיריית ירושלים, מינהל התרבות, מפעל הפיס, כל מי שמסייע לפעילויות משיב הרוח. תודה לכם, תודה. לילה טוב וימים טובים שיהיו לכולנו. לילה טוב. תודה. לילה טוב, תודה רבה רבה. תודה.